اريك برامي يربع ذاك رؤى شل طيبة لشعبار اتا جايتا جم من كل هلي كل لشعبار اتا يوم من كل عريات كلنسا وشلوم لخا اخوان شلوم بوك صوائم طوبين صوائم طوبين ושאלה ראשונה, איך הגעת לקלנסווה? פנה אליי ראש העיר, אמר לי בוא לעזור, המצב פה לא טוב. אני מכיר אותו מאז היותי יושב ראש הוועדה בטייבה, אמרתי לו שאני מוכן, ואז התחיל המחול. חלק שרצו שאני אגיע, חלק שלא רצו שאני אגיע, ניסו להשפיע, אבל בסופו של דבר ראש העיר העביר את ההחלטה ו... משרד הפנים אישר, ואני פה. זהו, רציתי לשאול על משרד הפנים, אם זה עבר דרכו בסופו של דבר. היה מישהו בוועדה מטעמו, ואחרי זה הוא היה צריך לאשר את כל הנתונים והתחום שאני אעסוק בו. אגב, אם אנחנו מדברים על משרד הפנים, אתה צריך לדבר על השרה. כן. איך אתה רואה את הפעילות שלה? גם הסיכוי שלה לרוץ בראשות רשימה ולהצליח? אני מאמין ש... היא רצינית מאוד, ושמה שרואים היום זה לא מה שיהיה בבחירות. והיא תעלה, היא תתפוס את הגובה שלה. כלומר, אתה חושב שלא נאמרה המילה האחרונה בעניין מי יזכה, מי יצליח, מי לא יצליח, כמה מנדטים זה יקבל וכמה אחר יקבל. עוד לא, המילה האחרונה לא נאמרה. שמע, זה עניין של הציבור. הציבור למד את האנשים הכי טוב שאפשר, והוא יצביע לפי המצפון שלו. ולדעתי יש לה את התמיכה שלה בציבור. כן, אבל בנט לא יהיה איתה. אני לא יודע, לא יודע מה הולך שם בפנים. הוא אמר, אני בטוח שאתה גם שמעת, בשלב מסוים אמר שהוא מעדיף לקחת אתנחתא, הפסקה, ולחזור לזירה הפוליטית יותר מאוחר. השאלה אם הוא עמד על הדבר הזה, אני לא יודע. גם אני לא עוקב אחרי... אני גם לא יודע, ואני מעדיף לא להיכנס לצד הפוליטי שלהם. כן, אבל הליכוד זה מפלגה שלך לשעבר. אתה היית מנכ"ל הליכוד. כן, נכון. יש לך מה לומר על מה שעובר הליכוד היום? הסקרים מדברים, והציבור שומע, יודע, התנסה. הוא יודע לאן זה הולך. אני מקווה ש... הציבור יקבל את מה שהוא מבקש. כן, הציבור יודע, לפי הסקרים, שהליכוד מתחיל לגרד את ה-60, 60, אפילו 61. אתה גם חושב ככה? כאילו, אתה מעריך שזה יקרה? אני כמו הציבור. יושב בבית, רואה טלוויזיה, רואה סקרים, שומע את הציבור, אני חושב שזה הכיוון. כן. אתה בקשר עם הליכוד? לא, הם חברים שלי. אתה מנכ"ל של הליכוד. שמע, הם חברים שלי. וכל השרים היו שם. כי אתם בקשר. שמע, אנחנו שומרים על קשר, כולנו. וזה חברים שלי, שמע, חלק מהם גידלתי. ובוודאי שאנחנו שומרים על קשר. אני עוד זוכר שהיו אומרים מנכ"ל הליכוד, אריק ברמי, אני עוד זוכר את זה. כן. זה משהו שלא עוזב אותי. כל מקום, לא אומרים לי, היית יושב ראש הוועדה בטייבה. או מנכ״ל גשר, אומר לי, אתה היית מנכ״ל הליכוד. כן. זה התפקיד היחידי שנשאר חקוק. כן. כן. אריק, בקשר לקלנסווה, נעבור לקלנסווה, כי זה הנושא למענו, אנחנו מתכנסים כאן ברעיון הזה. השאלה אם אתה חושב ש... מה חסר לקלנסווה כדי להיות ברמה של יישובים אחרים, ברמה של טייבה. אם כי טייבה היא לא ברמה של עיריית תל אביב, אבל... קלנסווה נמצאים לפחות עכשיו במצב לא הכי טוב. תראה, קלנסווה זה עיר שיכולה להיות במורמי הפסגה של הערים הערביות. יש פה נושא אחד שהוא נושא משמעותי מאוד וצריך לטפל בו, וזה נושא המים, ההתאגדות מול המים. זה גם הגירעון של קלנסווה. אין לה גירעונות אחרים. הגירעונות הם המים והגבייה של המים. מה הגירעונות שם, פחות או יותר? אני לא יודע, אני חושב שמשהו... עשרות מיליוני שקלים? כן, כן, במים, מלבד. כן. ברגע שהעסק הזה יתיישר, ובמדינה יצליחו להבין שטייבה לא יכולה לשלם מחיר לקוב מים יותר גבוה, מה שמשלמים בטייבה או בג'לג'וליה או בכפר סבא. אתה מתכוון קלנסווה. קלנסווה. לא. שקלנסווה לא יכולה לשלם יותר מטייבה ויותר מכפר סבא. נכון, ובכפר סבא. זה מחיר. פה
אז מה הם מתרצים? אז רגע, אז מה, אז מה? הם מבקשים מקלנסה לשלם מים בסכומים יותר יקרים. כן, וכשאתה פונה, אומרים לך, תכנס להתאגדות, תתאגד. אז זה סיפור לא פשוט, להתאגד. אנחנו פועלים לטפל בעניין הזה. אם נצליח לטפל בו, אז קלנסה תהיה כמו כלל הערים הערביות. זה הבעיה המרכזית של קלנסה. כן, אבל אני לא מגלה סוד שעה שאני אומר שקלנסווה, הבעיה שלה זה המים, מה שאתה אומר, והביוב וכל הדברים האלה, אבל לא רק. אתה עירני לדברים האלה? שמע, כשהבעיות האלה גורמות לגרעון, אין לך כסף לפנות אשפה, אין לך כסף לגינון, ואז אתה רואה את הדברים האלה, הדברים האלה נראים על שטח. לא נקי, לא מגונן. ברגע שהבעיה של המים תסתדר, אז הגרעון ייעלם. ואז יהיה יותר כסף, נכון? צריך לעשות יותר בתחום הגבייה. לא גובים שם כמו שצריך. אני כשהגעתי לטייבה, גם בטייבה לא גבו כמו שצריך. צריך לעבוד על זה חזק מאוד, לגבות. לגבות רק את מה שצריכים. לא להוסיף ולא להעלות כל מיני סיפורים. מה שבן אדם צריך לשלם, שישלם, ובהתחלה לעזור להם, לחלק להם לתשלומים, לראות שאנחנו מיישרים קו עם הנושא הזה. זאת הבעיה של קלנסווה. מה שבולט בקלנסווה, שבסביבות קלנסווה, לא במרכז, אם כי יכול להיות שגם במרכז, אבל אני הייתי בסביבות, כאילו, מסביב לקלנסווה, בפעתים. כן, ומלא לא נקי שם. ברור. מלא לא נקי. ברור, אני אגיד לך למה. כי שופכים שם את הזבל, מסעיות, מכל מיני מקומות. כל הדברים האלה עכשיו מטופלים. יש משטרח, יש שיטור עירוני, וכל אלה עכשיו הולכים וקובעים דוחות, ולא נותנים לאנשים להתנהל כמו שהם התנהלו עד עכשיו. יש, לא לשכוח, יש שם גם את נחל אלכסנדר שחוצה את כל קלנסווה, ויש לו גם אפיקים. הצמחייה שם מאוד לא טובה. היא צומחת לגובה והיא עושה... עכשיו למשל, אנחנו מנקים את האפיקים ואת הנחל עצמו כדי להתכונן לחורף. זה אני לא עוזב יום-יום. מצער אותי שיש עוד אנשים ששופכים את הביוב שלהם לשם. וזה גם בזה אנחנו מטפלים. אבל זה הם אשמים? מה זה, הם אשמים שבן אדם מחליט שהביוב שלו, במקום שילך לביוב של העירייה, הולך לנחל? השאלה אם יש לעירייה ביוב, זו בדיוק השאלה. לעירייה יש ביוב, אומנם ישן מאוד ובעייתי, אבל אפשר עוד להשתמש בו. איך אתה מצפה מתושב להתעסק עם הביוב בצורה שהיינו רוצים שיתעסק, כשאין לעירייה, אין לו לאן להזרים את הביוב? לא, יש לו לאן להזרים. יש לה להזרים, הבעיה הייתה שלא היה עם מי לדבר ומי יעשה להם את החיבור. כיום יש, אנחנו מטפלים בהרבה מאוד... כי אתה המנכ״ל ואתה מנוסה, אתה היית יו"ר ועדה קרואה בטייבה, אתה היית איש פוליטי גם, ואתה מכיר את רזי הדברים, איך עושים את הדברים. אנחנו חייבים לטפל בבעיה. אתה באמת מצליח כאילו לתפוס את המשוכות? אני רואה עכשיו, אומנם לאט לאט, אבל שיש כבר לאן לחבר את הביוב, שיש מי שמחבר את הביוב, יש למי לפלוט בשביל לחבר את הביוב. זה דברים שאנחנו עובדים עליהם קשה מאוד. אני מאמין שאנחנו בסופו של דבר, כמו שאישרנו בטייבה, נישאר גם פה. הרי בטייבה, להזכירך, טייבה לא היה ביוב זורם. לא היה כמעט בכל טייבה. והפעולה הראשונה שעשינו, זה עשינו ביוב זורם וכל אלה שהביוב שלהם נשאר בבית. בתקופה שלך נעשה? ברור. בתקופת שואה? ברור. כאילו הביוב התחיל להיות מטופל בתקופה שלך. אני לקחתי את כל הכסף שקיבלנו לטיפול נקודתי והשקלתי אותו בביוב. אני. זה היה סיפור מבחינתי אפילו מצחיק. כי אמרו לי, אלה שעזרו לי לקבל את הטיפול נקודתי, אמרו לי, מה אתה משקיע זה? תשקיע בדברים גדולים, בתים, זה, שירו שעשינו משהו. אמרתי, חבר'ה,
תבואו לראות פה את הסקנה הזאת שצריכה להזמין מסעית שתשאב לתביוב, תבינו למה אנחנו עושים. חוץ מזה, אני לא הולך להיבחר פה, אז בואו נעשה את זה. בית עשינו את זה, ואני רק שומע מחמאות. אתה לא מחפש שופוני, אתה רוצה לעשות עבודה טובה לתושבים. אתה יודע, אני לא... מחכה לך עבודה קשה בקלנסווה, דרך אגב, אני... כאילו, אני מאוד מאחל לך להצליח שם, כי לתושבים מגיע שירות טוב, הם אזרחים והם משלמים מיסים, לא משנה כמה, אבל צריך לטפל בהם על הצד הכי טוב, וזה אתה יכול לעשות בהחלט. שמה, תושבים טובים. בגלל שאתה גם יהודי, בגלל הניסיון שלך, בגלל שאתה איכשהו יש לך קשרים עם משרד הפנים, עם משרדים אחרים, בגלל זה אתה כן יכול לדעתי, ואתה, כאילו, אנחנו מצפים ממך שתעשה את זה. בסם, אתה מכיר אותי, אני לוקח את המשימה, אני הולך איתה עד הסוף, ואני מבטיח, כמו שהבטחתי לראות שריאת קלנסווה, אדם שכל מעשיו הם לטובת העיר, שאני אצליח לעשות את זה, ובעזרת השם אנחנו נעשה את זה. אריק, אתה חושב שהדבר הכי חשוב באמת זה העניין של המים והביוב, או יש עוד דברים ברומו של עולם חוץ מהדבר הזה בקלנסווה? עיר, יש לה 100 דברים. הבעיות האקוטיות, הרציניות ביותר, זה המים והביוב של קלנסווה. ברגע שזה יטופל, כל היתר זה תוך כדי תנועה הם הסתדרו. החינוך, התרבות, הטכנולוגיה, זה דברים שהם קיימים שם והם עובדים. גנים חדשים יש, בתי ספר חדשים יש, מתנס יפה. יש להם עכשיו בניין לרווחה חדש, בניין לנוער בסיכון חדש. הם עובדים, זה דבר שילך ויתקדם. מה שמפריע זה הנושא של התיאגוד, המים והביוב. לכן גם אין כל כך כסף בקופה לעשות דברים. מה שראיתי בקלנסווה שלא ראיתי במקומות אחרים, זה ההיסחפות לתרום כסף לעיר כדי שתתקדם, ניקיון. לא הבנתי, כלומר... יש גופים, יש מן דיהו או גוף דיהו שרוצה לתת לקלנסווה יותר כסף כדי... לא, הוא נותן כסף, הוא מביא קבלן שיעזור לנו בניקיון והוא משלם לו. העירייה לא משלמת. כלומר, תושבים תורמים ל... והם לא מובן המילה. תשמע, זה דבר מאוד חשוב, ואני מופתע לטובה. אני גם. וכל הכבוד לתושבי קלנסווה, לאנשים האלה שתורמים. אני אומר לך, אנשים טובים, באמת אנשים טובים. אנשים טובים, פשוטים, שרוצים בסך הכל לחיות טוב, שיהיה להם בסביבה של הבית שלהם נקי, שיהיה להם קצת גנים, קצת מגרשי משחקים לילדים. אתה רואה, אתה הולך צעד אחד ימינה לצור יצחק, לצור יגאל, אתה רואה מקומות, גנים ומשחקים, ואתה עובר לצד הזה. שפע. אתה עובר לצד הזה, אין כלום. אז גם התושבים קצת אשמים בזה, אבל גם המדינה צריכה לעשות קצת יותר פה, וזה התפקיד שלי, לפעול ולהפעיל את המדינה לטובת העניין הזה. מה הדבר הכי בוער מנקודת ראות שלך על המדינה לעשות בקלנסווה? אמרת על המים וביוב וזה, וזה? אני חושב שהמדינה... צריכה להתעסק באוויר. רשותך, משפט אחד. אני למשל, אני כמי שהסתובב בקלנסווה, אני לא מסתובב הרבה, אבל הסתובב, אני מכיר, קצת מכיר את היישוב. זה לא נקי, זה לא נקי, היישוב לא נקי. איפה שאתה הולך, במיוחד בפרברי העיר, מלא לכלוך. בוא נדבר בעוד 4 חודשים. תן לי את ה... תזמין אותנו לשם, אני אזמין אותך ונצלם. ואז תבוא לצלם. אבל המדינה... זה אתגר, אני אומר לך, אריק. אתה תגיד לנו, אנחנו בעוד 4, ניתן לך אפילו 30 שנה, ותקרא לנו, תראה לנו שזה נהיה יפה. בסם, מה חשבת כשהגעתי לטייבה וכשעזבתי את טייבה? בוא תגיד, אתה כבר יודע. באתי, העיר הייתה לא פחות מלוכלכת מזה, ויצאתי והשארתי פה עיר לתפארת, ואני דיברת על מדינת ישראל, אז אני אומר לך שמדינת ישראל חייבת. לטפל בערביי ישראל, לא רק בקלנסווה, בכל ערביי ישראל. כשבאתי לטייבה אמרו לי, מה אתה הולך לטייבה? אמרתי שהפעולה שאני עושה בטייבה, לקחת את התושבים הנהדרים של טייבה ולהוריד מהם את הכעס על המדינה, לא רוצה להגיד שנאה, אבל כעס,
זה פעולה ציונית יותר מה של הגור ביהודה ושומרון. אמרו לי... אני מסכים איתך. זה... אני רואה בזה יהוד. אני חיפשתי את היישובים הערבים, לא חיפשו אותי. אני חיפשתי. לא, אבל אתה גם אישיות מוכרת במפלגות היהודיות, נאמר, במשרדי הממשלה. זה גם עזר ש... שולחים אותך, הם רוצים לשלוח מישהו שמכיר את המטריה, מכיר את הנושא. אני מאמין שהניסיון שלי צריך לבוא לידי ביטוי בטיפול של קלנסווה. מקווה שזה יהיה, מקווה מאוד. אתה נפגש כל יום עם ראש העיר? כן. מה אתם, על מה אתם מדברים? במיוחד על בעיות השוטפות של העיר, במיוחד. ואיך אנחנו פותרים את הבעיות. הוא איש מאוד נבון. מאוד מיינדד לנושא הזה. הפתיע אותך במשהו? כאילו, אתה הפתעת מי? לא, אני הכרתי אותו לפני כן, ולכן הסכמתי לבוא לעבוד איתו. ואני מעריך שהוא האיש הטוב למקום הזה. אתה בא, אתה יושב בעירייה, נכון? אתה שומע כל מיני דברים שקורים, מתרחשים שם. אתה... הספקת ללמוד את היישוב? מה? אני בשבועיים יודע מי כל האנשים שעובדים איתי בעירייה. אני יודע מי חשוב ומי לא חשוב. אני יודע את מי צריך להחליף, את מי לא צריך להחליף. וצריך להחליף אנשים? ברור. והכנסתי אותם לרוטינה של עבודה. שעת תחילת עבודה, החתמת כרטיס, הגעה בזמן. הספקת לעשות את זה? ברור, זה הדבר הראשון. אתה לא יכול לעבוד אם אין לך... כמו שאתה לא יכול להילחם אם אין לך צבא, זה פה. והם פה למדו, הבינו. היום בבוקר הגיע אליי המנהלת כוח אדם, נתנה לי את הדוח של היום, ואומרת לי, זהו, הכל, הם באים בזמן, נגמר. זה המפתח להצלחה של העירייה. מקווה שאנחנו נצליח. כן. אתה, כמה זמן אתה רוצה לתת לעצמך? כדי להמחיש הצלחות. ליישר קו. כן. אז אמרתי לך, תן לי 4 חודשים. אמרתי לך בהתחלה. מעט מאוד זמן, מעט מאוד זמן. לזה שהיא תהיה נקייה, ולזה שהיא תהיה מגוננת, ולזה שיהיה סדר, ויהיה למי לגשת ולקבל טיפול, אני לוקח 4 חודשים. אתה בקשר עם מנהלי בתי הספר, אנשי החינוך שם? בינתיים... הייתי בקשר עם שני בתי ספר שהם גם ביקרתי בהם וטיפלתי בבעיות שלהם ובהנהלת המתנ"ס שלנו. עכשיו, אבל אני אגיע לכולם, אני בינתיים מתעסק... היה חג, כן. חג הזה רציתי שיכנסו אליו נקיים ומסודרים. נכנסו אליו ככה? נקיים ומסודרים עם סדר של הוצאת זבל, הרי... זה הכי חשוב לתושבים. שחטו את כל הכבשים של המדינה, אז תוציא אותם. זהו, אז... העניין של הניקיון, זה דבר מאוד בוער לתושבים. במיוחד גם תושבי קלנסווה, אולי בעיקר תושבי קלנסווה, אלה שמחפשים גם איכות חיים, זה לא מספיק. כאילו, שבית יפה ובית ספר מטופח וזה ובחוץ גם... ובחוץ מתונה. כן. זה... אני מסכים איתך. כי מה קורה? האישה הערבייה ביישובים, בחלק ניכר מהיישובים הערביים, היא שומרת בית כמעט בכל החברה הערבית, שומרת בית מצוחצח, יפה, נקי. ואתה נכנס, אתה כאילו נכנס למקום אחר, ואתה יוצא החוצה מטר מהבית, מלא לכלוך. אנחנו מדברים על זה הרבה, אבל זה נושא כבד משקל, ואנחנו צריכים באמת לדבר על זה. זה נכון, המצב קיים. צריך לטפל בו, התחלנו לטפל בו. מקווה שנצליח גם להרים את המשימה הזו. אז אין סכנת, יש מלווה... חשב מלווה. חשב מלווה בקלנסווה, נכון? יש, בטח. ואין סכנה שיעשו ועדה קרואה שם. לא יודע לקרוא איזה סכנה, אני אומר על העניינית. לא חושב שטייבה זקוקה. לא טייבה, קלנסווה. סליחה, קלנסווה זקוקה לחשב מלווה, לוועדה קרואה, אבל היא בהחלט זקוקה לכתף מטעם משרד הפנים לפתור את בעיית התאגוד של המים. אם זה ייפטר, אין סיבה בעולם
שקלנסווה תצטרך ועדה קרואה. פנית לשרת הפנים בנושא הזה? לא, לא פניתי בכלל עוד לאף אחד. ברמה יש לי פגישה ראשונה ביום שני הקרוב עם המחוז. אני אעלה את הבעיות שלי. אני אבקש עוד תקופה של זמן, המתנה, שניכנס לתיאגוד כדי שנוכל להתחיל לקבל קצת כסף, להתחיל לעבוד ונראה. ככל שידוע לך, אריק ברמי, אתה היית יו"ר הוועדה הקרואה בטייבה בעבר, היית מנכ"ל הליכוד בעבר. ככל שידוע לך, איפה יש חשבים מלווים ביישובים הערביים, ככל שידוע לך? לדעתי בכולם. לדעתי או בכולם או ברובם. זה מצחיק. כן, גם פה יש. למה ראש עיר לא יכול לסדר את, לנהל את העניינים של היישוב שלו והעניינים הכספיים? מה קשה פה? קודם כל ראש עיר יכול, אבל בכולם יש גירעונות שגם יישובים יהודים יש, לא בכולם, אבל יש. כן. אני יודע שבכל היישובים כאן במשולש יש חשבים מלווים, אולי מלבד אחד או שניים. מלבד כפר ברא אולי? כן, יכול להיות. יכול להיות, התנהל נכון. אבל אני יודע שבטירה יש, בטייבה יש. בטירה גם יש? אני חושב, כן. בטייבה גם? אני לא יכול, אל תפוס אותי במילה. לא, כן. אבל אני יודע שברובם יש. כן. שזה מה אומר, אריק? שזה אומר שההתנהלות הכספית היא בעייתית וצריך לעזור לה. אבל יש לך דעה בעניין הזה, אני שמעתי אותה לפני שהתחלנו, נכנסנו לשידור חי, אנחנו עכשיו בשידור חי, בעניין הזה, ואתה אמרת משהו שמשמע אותו, שיש בעיה של המשפחות, אמרת. חמולות. חמולות. יכול להיות שזו הסיבה למצב הזה של חשבים מלווים? זו סיבה כבדת משקל. בתוך העסק הזה, החמולות גורמות לסנדול של ראש העיר. הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה עם כל מי שהוא רוצה. ישר באים אליו הביתה. סנדול של מה, בבקשה? סנדול של העבודה שלו. פשוט מסונדל. הוא רוצה לפטר מישהו שלא עובד נכון, או שלא טוב. הוא לא יכול. פחל זה. הוא צריך לחשוב מה יקרה עם כל המשפחה הזאת, האם היא תצביע בשבילו, היא תעבוד בשבילו. אין דרך לצאת מזה. אבל אני אמרתי לו בתנאי, אני אמרתי לו. למי? לעבד אל-באסט. שאני לא מתכוון. עבד אל-באסט, למי שלא יודעים, הוא ראש העיר של עבד אל-באסט סלאם, ראש העיר של קלנסווה. אז נכון. והוא, כפי שאנחנו הבנו מאריק ברמי, הוא ש הזמין את אריק ברם להיות מנכ״ל עיריית קלנסווה. כן. אני אמרתי לו, אבל שאם הוא רוצה שאנחנו ניישר קו, שלא יתחשב בכל החמולות וכל הבעיות המשפחתיות. מי שלא טוב, שיעזוב. מי שלא טוב וישתפר, הכל בסדר. והוא הסכים? הוא לא רק הסכים, הוא גם נתן גיבוי מלא. הוא לא רק הסכים. לא קל. לא, לא קל, ממש לא. כי עוד מעט יש בחירות גם שם. כן, כן, כן. אבל שמע, אני חושב שאם הוא יבוא לבחירות עם עיר מסודרת, מאוזנת כספית, הסיכוי שלו יהיה יותר טוב מה שהוא ידאג לאום מהחמולה או לאום החמולה, לדעתי. אנשים רוצים שקט. אם זו דעתך והיא הדעה הנכונה, זה טוב, תופס לגבי כל הרשויות המקומיות הערביות, שתעשה עיר מתפתחת, מאוזנת, מתקדמת, נקייה, עם מים, עם הכל, ואתה תזכה להיות ראש עיר הבא. הבא שאתה לא יכול. אם אתה, יש לך חמולה אחריך, והחמולה השנייה מחליטה לא לתמוך בך, אתה יכול להיות הכי טוב בעולם ולהפסיד את הבחירות. לכן צריך להקפיד ולבוא מוכנים ולבוא מסודרים, ולראות איך אנחנו מתמרנים בתוך המערכת הזאת. אתה יודע, הדבר הזה כמעט גורם לאנשים להרגיש חנוקים, שאם כאילו המשפחה, בגלל שהיא גדולה יותר, אז היא יכולה לעשות כל מה שהיא רוצה, והמשפחה שהיא טיפה יותר קטנה ממנה, או אפילו יותר גדולה, והיא באופוזיציה, לא יכולה לעשות כלום. מכיוון שניהלתי לא אחד ולא שניים, לא אחד ולא שני ערים. בג'ת ינוח היית גם. גם ג'ת ינוח. גם טייבה. וגם בוסתן אל-מרג'. גם בוסתן אל-מרג'. שאתה היית יו"ר ועדה קרואה שם, במקומות האלה. כן.
מכיוון שלא הייתי רק באחד, אני אומר לך שלאט לאט גם הנגע הזה יצא מהחברה הערבית. כן. לאט לאט הם יבינו, כן, מה? אין בעיה, אחרת לאט לאט הם שוקעים, הם לא מתרוממים. לכן לאט לאט החמולות יפנו, זו דעתי. כן. ביישובים ערביים, מה נקודת התורפה שאתה, כאילו, אתה כאיש ניטרלי, אתה מזהיר ממנה, שמה לא יעשו כדי לא להיות במצב של ועדות קרואות וחשבים מלווים? קודם כל שידאגו לתושבי העיר שלהם ולא לכל מיני תושבים מסביב. אחד, שתיים. רגע, תסביר אחד. השניים תכף נגיע. נקודה. לדאוג לתושבים. מה מסביב? לדאוג לתושבים של העיר שלהם. יש אנשים מסביב מבקשים עזרה של או שירות של הרשויות הערביות, אתה חושב? לא יודע, אני אומר שראש עיר צריך להיות ממוקד בעיר שלו. בעיר שלו בלבד. תראה את ראש עיריית נצרת. הוא ממוקד בתושבים שלו, הוא לא עושה כלום חוץ לתושבים שלו. כל הכבוד לו. אתה מתכוון לפן הפוליטי, אריק? אני מדבר גם במיוחד על הפן הפוליטי. ודבר שני, זה הנגע של החמולות. זה נגע חזק מאוד, זה בעייתי. אבל זה אתה לא יכול לפתור בניקיון של העיר, או אתה צריך שהתושבים יגיעו מבחינה מנטלית לסיכום עם עצמם, עם משפחה שלהם. מוכנים לדבר הזה, לבוא מוכנים. אני מרגיש שהם הולכים בכיוון. זה אני מרגיש. לפחות בטייבה הרגשתי את זה. כי מה אני אומר, אריק? אתה עכשיו מנכ"ל עיריית קלנסווה. אתה מתראיין פה בערוץ הטבעי, אתר פאנט, וגם לעיתון פנורמה. ואנשים בקלנסווה יראו אותנו. כמו שאתה יודע, יש לנו פופולריות גדולה מאוד שם, ובכל המקומות האחרים, אבל נדבר על קלנסווה. יראו, ואתה כבר, ברעיון הזה, אתה מכין אותם מנטלית, שהדברים צריכים להשתנות, לא יישארו ככה. אז אולי גם התקשורת, הרשויות הערביות צריכות להיעזר בתקשורת, ולהיעזר טוב, לא לחכות לכותבים, כאילו לעשות את קמפיינים של הסברה וזה. עכשיו, אתה לא עושה קמפיין, אבל אנחנו עושים את זה ביוזמתנו, את שנינו. אני מסכים איתך, אין לי להוסיף על זה. מסכים. אני חושב שכל התושבים הערבים בישראל צריכים לנסות מבחינה מנטלית להתיישר סביב המועמד הטוב ביותר. המועמד הטוב ביותר, ולא המועמד הקרוב ביותר. מבין? טוב ביותר ולא הקרוב ביותר. אני חושב שהחברה הערבית בדרך הזאת. מתי תגיע לזה סופית, לא יודע, אבל נקווה. המצב הזה קיים ביישובים יהודיים גם, או ששם פחות, או איך לא, זה? לא, ביישובים יהודיים אין מצב של חמולות. אין. אין. אולי במושבים הקטנים, כן. שהם חלק ממועצה אזורית, אז יכול להיות שפה מושב אחד נדפק. אבל יש שם עוד 8-9 מושבים שיחד הם עושים את הבעיה פחות חמורה. בערים אין כאלה דברים. אין, יש 50,000-60,000 תושבים. זה המצב. מה המסר שלך בשיחה שבינינו עכשיו לתושבי קלנסווה? אם יש לך מסר, הנה הזדמנות בחינם, יש לך מיקרופון, תגיד מה שאתה רוצה. בוא נכין אותם. לשינויים לטובת כלל התושבים. אני נקראתי לעיר הזאת, בבקשה לבוא ולעזור בתיקון מיסוד שלה. וזה מה שאני עושה פה. אני לא בא עם דעה מוקדמת על אף אחד או על אף עובד עירייה. הכיוון הוא לנקות את העיר, לסדר אותה, להכין אותה ולפתור את הבעיות של הצפיפות, הבנייה הבלתי חוקית, ניקיון, האשפה, יש כמויות של אשפה, כל אלה זה הכיוון שלי. לכן אני מבקש מהם שיעזרו לי, וזה שהם לא ילכלכו. הם יוצאים החוצה, הילדים הזה, שידברו איתם. שלא יזרקו ניירות, שלא יזרקו שטויות, אנחנו ננקה, אנחנו נסדר הכול.
דיברת, אמרת, אחד, אם אתה זוכר, אמרת אחד, אני אמרתי נקודה, בוא נעבור לשתיים. מה השתיים בהצעות שלך לחברה הערבית בכלל? כאילו לעשות כדי להשתפר ושיהיה יותר טוב לאוכלוסייה הכללית. שמע, אני נולדתי באקו, ואני כבר ברשות הרביעית שלי. עכשיו אני מעדיף לבוא לרשויות האלה ולא ללכת לרשויות אחרות. ואני חושב שהציבור הערבי ברובו אכפת לו מהמדינה ורוצה להיות חלק ממנה. ואני מקווה, וזה המסר, ואני מקווה שכולם יבינו שהכיוון הוא לא דרך הפוליטיקה, דרך הדרך הכי ישרה והכי קצרה שיש, להגיע לכל אחד ואחד ולעזור לו. גם בבית שלו, גם בחינוך שלו, גם בתרבות שלו, ושכל עיר תיראה לפחות כמו הערים שנמצאים פה סביב טייבה. אוקיי, אני רוצה לעבור לנושא אחר, קצת, לא קצת, הרבה פוליטי. מה דעתך על הרשימות הערביות? בגדול. אני לא מבקש לך להתערב, אבל... אני מעדיף שלא, זה עסק מאוד עדין. אני מעדיף שלא. אני באופן אישי למדתי להעריך את טיבי. עבדתי איתו כשהייתי בטח. אתם חברים? אנחנו, מה זה חברים? מעריכים אחד את השני. אבל אני מעדיף לא להיכנס לתוך הסבך הזה. מה אתה חושב על הצעד של הרשימה הערבית, רע"מ? רע"מ, מה אתה חושב עליה? שהם דרכו על אש והקוצים וכל הזה, והמשיכו עד הסוף, ולא הם שפירקו את הממשלה הנוכחית. אין תגובה? אין תגובה. כי אם היית מגיב, הייתי מיד עובר לשאול אותך בעניין ביבי נתניהו. אני... שמע, אני הייתי מנכ״ל הליכוד. כן. אז הדעות שלי ידועות, מה, אני לא מחביא משהו. כן. זהו. ככה, אני לא רוצה להגיד סתם הערכה, המילה סתם היא לא קיימת, אבל הערכה. אתה חושב שהליכוד ישוב להיות בשלטון אחרי הבחירות הקרובות? אתה מעריך, לא שאתה לא צד, אני יודע, אבל אתה מעריך ש... בסם, אני כמוך יושב ליד הטלוויזיה, רואה סקרים, וזה האינדיקציה היחידה שיש לי, אין לי אינדיקציה אחרת. אני, כולם שם מקווים שכל אלה שהם חברים שלי, הכל ספקולציות, הבחירות זה הסקר הכי אמיתי והכי נכון שיש, ונראה מה יהיה אחרי הסקר. מה שכן, אם אתה איש ליכוד, מה שכן, אם הליכוד יתקדם, יזכה, לפחות אני רוצה לקוות שזה יעזור לקלנסאו, שאתה נמצא עכשיו. שיבואו? כן. הם היו פה, מה? היו פה. כן, אבל עכשיו הם כבר שנה לא, הליכוד שנה לא בשלטון. כן, אני מאמין שהליכוד ייכנס, הוא ייכנס ב... בכוחות מחודשים לטפל בכל הבעיות הקוטיות של מדינת ישראל ובכללם האוכלוסייה הערבית. אם ישאלו אותך לפחות, אתה תגיד להם, תטפלו בחברה הערבית, טיפול טוב? אני לא ישאלו אותי, אני אומר להם עכשיו, תטפלו באוכלוסייה הערבית של מדינת ישראל. היא החשובה ביותר, כי אם חס וחלילה יקרה משהו, זה לא יקרה בחוץ, זה יקרה בפנים. תעזרו להם, תנו להם את הטיפול הנכון, ואני באופן אישי, איפה שאני, יקראו לי, אני אגיע לתת כתף. היה פרסום עליך, אני לפחות יודע שזה היה גם בטוויטר וגם באתר פאנט ובמקומות אחרים, אבל בעיקר היה, ידיעה ראשונה הייתה חזקה מאוד בפאנט, בעניין של קלנסווה. אתה זוכר מה היה? אתה תיקנת. שאמרו שראש העיר עומד להיות מפוטר, ותפסו אותו, חוקרים אותו, ותפסו אותו. תיקנתי, אמרתי שזה לא נכון. לפחות אני לא יודע על דבר כזה. הוא ממשיך, אנחנו בסדר בינינו. אבל לא חקרו אותו. על מה יחקרו אותו? לא חקרו אותו ולא יחקרו. כי היו שמועות, הוא בעצמו, ראש העיר אמר, יש שמועות, כך וכך וכך ו... לא, לא, לדעתי לא חקרו אותו. וכרגע... לא נראה שום דבר באופק.
ואתה מצפה שתוכלו יחד, הוא כראש עיר ואתה כמנכ״ל העירייה, לשפר את המצב בקלנסווה, ואתה זוכר, אתה יודע שאתה מתקרב עכשיו לתקופה מאוד רגישה, תקופת הבחירות, אתה שם לב לזה. בוא נגיד הבחירות, גם הבחירות המרכזיות, השלטון המרכזי, וגם הבחירות בקלנסווה עצמה. אני אגיד לך משהו שהוא לא פופולרי. אני עובד שם בלי לחשוב על הבחירות. בלי לראות את הבחירות בעתיד, לא לראות כלום. אני רואה עכשיו את הבעיה של קלנסווה, ואני עובד עליה. כל אחד אחרי הפרגוד יעשה מה שהוא רוצה. לא מתכונן לעזור לאף אחד, מתכונן לעשות רק למען קלנסווה כרגע. פעם קלנסווה שיווקה, מכרה הרבה תוצדה. אפילו יצאה לחוץ לארץ, היא עדיין שם? כן, הם ממשיכים. הם ממשיכים בחקלאות הזאת. והעירייה מעודדת ככל שזה תלוי בה? אני לא יודע מה היה עד עכשיו. אם אני צריך לקחת בזה חלק, אני אעודד את זה. כן. חקלאות הולכת ונעלמת במדינת ישראל. כן, אבל התות שדה של קלנסווה, אני זוכר שזה פשוט מאוד טעים. מתוק. כן. מתוק וטעים, גם טעים, כן. יש שם בסטות מהצומת של טייבה עד הצומת של ניצני עוז. כן. ברוטיים. הם מוכרים שם חופשי. כן. אז אני מציע לכל אלה שקונים ב-40, 50 שקל קילו שיבואו לפה, יקחו את זה ב-10. 10 שקל, 15 שקל. אוקיי. אני מעריך שאתה מנסה לעודד, לתמוך בתושבי קלנסווה גם בעניין הזה, ככל שניתן. בעניין של... אני עכשיו קיבלנו איזה... שם יכירו וירוויחו. קיבלנו כרגע איזה קול קורא. כן. על דרכים חקלאיות. כן. אני קפצתי על זה כאילו מצאתי זהב. באיזה מובן? במובן זה שאני רוצה... כל קורא בערבית זה נידע. באיזה מובן אתה קפצת על זה? לטפל, לקבל את הכסף הזה. לא לוותר. ועם הכסף הזה באמת לעשות את הדרכים האלה. כדי שהחקלאים לא יצטרכו להתבוסס בתוך בוץ בשביל להגיע לשטח שלהם. אז אני עושה את זה. אתה בגדול שבע רצון מהפעילות שלך, מהתפקיד החדש שלך, חדש, ישן, אתה, זה לא חדש בדיוק בשבילך. אני נולדתי כאחד שכל תפקיד חדש שאני מתחיל, עד סופו אני מתחיל ברייס וגומר אותו הכי טוב שאפשר. כן. זהו, אני מרגיש פה כאילו עכשיו הגעתי בכלל למערכת המוניציפלית. אתה מרגיש צעיר. כן. אני מתכוון בסופו של תהליך להתמודד באקו, אבל... כן, אתה מתמודד על רשות העיר? יש דהן שם. דהן קוראים לו ראש העיר? לא, לנקרי, לנקרי. לנקרי, כן. דהן, אני יודע, דהן אולי בדוברות משהו. הוא שלח לנו כל מיני... כן, כן, הוא בדובר. לא, הוא לא מתכונן לי. לא טעיתי, לא טעיתי. לא טעית. כן, בסדר, הוא... לא מתמודד יותר. אתה מתכוון לרוץ, להתמודד על ראש העיר בקדנציה הבאה, כן, עוד שנה וחצי? כן, כן, בנובמבר. כן. אני בוחן את עצמי. אנשים מכירים אותך שם? באקו. אני נולדתי באקו. גדלתי באקו. אבל אתה לא גר שם עכשיו, או שכן? גר שם כל הזמן. כן. עזבתי את אקו פעם אחת לשלוש שנים והצטערתי כמו לא יודע מה. חזרתי על הג'אנטים. אקו זה... אתה יודע, באקו נשארו אנשים או שאוהבים אותה, או שאין להם ברירה. אני מאלה שאוהבים אותה. אתה גם בקשר עם האוכלוסייה הערבית באקו? ברור. אם אתה מתמודד לראשות העיר, אז אני חייב לשאול את השאלה הזו. ברור שאני בקשר. אני שישי, שבת בדרך כלל, מבלה בעיר עתיקה. אני מכיר הרבה מאוד אנשים בעיר עתיקה. יש לנו שם את זוהר בהלול גם. זוהר בהלול חבר אישי שלי. כן. איש מקסים. הוא והחבר שלו, יש לו חבר שקוראים לו דוקטור בדרן, כן. אחמד, אז אנחנו... הוא באמת מוכר, אני לא מכיר אותו אישית, אבל הוא מוכר, כן. אז זהו, אז אתה בקלנסווה, ועוד מעט, אוטוטו, אתה באקו. קופץ לעקו. בעזרת השם. בעזרת השם. אריק ברמי, אני רוצה להודות לך על כך שבאת לאולפן, ואני מאוד מעריך את כל מה שאתה עושה לחברה. כולה, לרבות, או במיוחד עכשיו בקלנסווה, כי קלנסווה זקוקה להרבה עזרה, ואנחנו אוהבים את קלנסווה. כן, תושבים טובים. כן. אנשים טובים. אריק ברמי, יו"ר
ועדה קרואה לשעבר, ועדות קרואות לשעבר ביישובים ערביים. אתה מנכ"ל הליכוד לשעבר, אני מסיים בכך את הרעיון. תודה רבה לך. תודה לך. תודה שבאת. תודה לך.